שלום, בסרטון זה אני אראה כיצד ניתן ליצור טופס שאלון של גוגל פורמס, שבו ניתן לעשות איסוף של נתונים, סקרים, יצירת דף קשר, בדיקת ידע לתלמידים כמו מבחן. בואו נתחיל להיכנס לצורך זה לדרייב. נקיש את שם המשתמש. בדרייב אנחנו נלחץ על חדש וניצור טופס. עצם הלחיצה על גוגל פורמס על הריבוע הסגול יוצרת לי כבר את הטופס. אני אתן לו כותרת. בלחיצה כאן על טופס ללא כותרת השם ישתנה כפי שנתתי לו בתוך הטופס. מומלץ שזה יהיה אותו דבר, ניתן תיאור לטופס, איזושהי הנחיה כללית, ונתחיל בבניית השאלות. שאלה ראשונה מסוג של, בוא ניקח מסוג של טקסט, שאלה נדרשת לסמן וי במידה ואני רוצה שהשאלה תהיה שאלת חובה, ובוצע. כאן תהיה התשובה של התלמיד, במידה ואני ארצה לערוך את השאלה, אני אלחץ על ארוך, שכפול השאלה או מחיקתה. בואו נמשיך ונוסיף שאלה מסוג בחירה מרובה. שאלה מסוג בחירה מרובה מאפשרת לנו לתת תשובה אחת בלבד. נרשום את התשובות האפשריות. ניתן לטקסט העזרה לרשום לסטודנטים תזכורת, ניתן לבחור בתשובה אחת. ושאלה נדרשת. יפה. בואו נוסיף כרגע שאלה מסוג תיבות סימון. שאלה מסוג של תיבות סימון מאפשרת לנו לסמן כמה תשובות אפשריות. אוקיי. ושוב הנחיה. אני רוצה להראות לכם איך מוסיפים שאלה מסוג בחר מתוך רשימה. נפתח לנו תחת חלונית, והתלמיד בוחר את הבחירה שלו. אני החלטתי להוסיף את השאלה הזו, אבל המיקום שלה נראה לא הגיוני. אני יכולה להזיז ולשנות. לוחצת וגוררת לראשית הטופס. או למקום שבו אני רוצה שהשאלה תהיה. די תלוי במטרה ובשאלות שלי. בואו נוסיף שאלה מסוג סולם. נרשום את השאלה, ונוכל לתת איזושהי סקאלה, מ-1 עד כמה שאנחנו רוצים לקבוע. כשאני נותנת 1 זה נניח במידה מועטה, ו-4 במידה רבה. רבה מאוד. אני מחליטה מה יהיו הערכים כאן, וזה לאו דווקא חייב להיות סקאלה של במידה רבה ומועטה, אפשר לבחור מסיכים אחרים שמתאימים לשאלה. כך נראית שאלה מסוג סולם, ושאלה מסוג של רשת היא למעשה כמה סולמות יחד. נכתוב את השאלה, וניתן שני טורים ושורות. בשורה הראשונה אני ארשום את הפרטים. ובעמודות. התשובות. תשובה אחת בכל שורה. כך נראית שאלה מסוג רשת.
בואו נוסיף שאלה מסוג של תמונה. אני יכולה להעלות מהמחשב שלי, מהתמונה מהרשת, אלבומים, דרייב, או לחפש חיפוש מקומי בתוך הטופס. זה נותן חיפושים מגוגל. בוחרת את התמונה, מוסיפה אותה, מחליטה איפה היא תהיה ממוקמת בטופס. בתמונה ואני. מיד לאחר השפה של התמונה והכותרת, במידה והחלטתי, אני מוסיפה שאלה מסוג טקסט, בחירה מרובה, פריט, רשימה, מה שאני רוצה לשאול. וכך זה ייראה. יש לי את התמונה ואת השאלות עם האפשרות לסמן. בואו נבחר כרגע להוסיף סרטון לתוך הטופס ועליו תשאל שאלה. אני מחפשת בתוך היוטיוב. יש לי אפשרות לצפות בסרטון בתוך הטופס, לבחור, במידה וזה מוצא חן בעיניי. שוב אני ממקמת איפה שאני רוצה, ואת השאלה. כפי שמופיעים בשיר, אני אתן כאן טקסט, אבל אני רוצה לתת להם יותר מקום לכתוב, אז טקסט פסקה, ובואו נראה איך זה נראה. כך נראית השאלה. אוקיי. כשאני אשלח להם את הטופס והם יקבלו הודעה שהתשובה שלהם, שלא נתקבל, אז במקום התגובה שלך נרשמה, אני יכולה לרשום משיח אחר, כל הכבוד, תודה על שיתוף הפעולה וכו'. במידה ואני רוצה לערוך את השאלות, אני לוחצת על השאלה שאני רוצה, או למחוק אותה, או לשכפל, לעשות עוד אחת כזו עם איזשהו שינוי קטן, או לערוך אותה, אני תמיד יכולה לעשות זה בכל שלב. אני יכולה לעצב את הטופס, שני עיצוב בסרגל, בוחרת איזשהו פורמט עם איזושהי תמונה שנראית לי מתאימה. אני יכולה גם להתאים אותה אישית, את הכותרת לפי מאגר גדול של תמונות. כל אחת מהאפשרויות שתתאים לי. אני יכולה לשנות את הכותרת, את הצבע, את הגודל, את הפונט שלה, גם של השאלות, הרקע של הטופס ועוד. זהו, הטופס מוכן. כל מה שנותר לי לעשות זה לראות איך הוא ייראה בזמן אמת, איך התלמיד אליו שלחתי את הטופס יראה אותו, כך הוא ייראה. ולראות את אופציית השיתוף, יש לנו אפשרויות שונות. אני יכולה לשלוח אותו במצב של עריכה. במצב של עריכה אני יכולה לשלוח אותו לשותפי עריכה, או שאני רוצה לשלוח אותו לתלמיד, אז בזמן אמת, ואני שולחת במייל, או שאני מעתיקה את הכתובת הזו ואותה אני משתפת. בהדרכה הבאה אני אראה לכם כיצד אפשר לענות על השאלון, לאסוף את הנתונים, לראות את כל התגובות ולנתח אותם. אז להתראות.